אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים ובדרך חטאים לא עמד ובמושב לצים לא ישב. כי אם בסורס אדוני חפצו וסורסו יהגה יומם ולילה. והיה כעץ שסול על פלגי מים אשר פריו ייתן בעיתו ועליהו לא ייבול וכל אשר יעשה יצליח. לא כן הרשעים כי אם כמוץ אשר תדפנו רוח. על כן לא יקומו רשעים במשפט וחטאים בדעת צדיקים. כי יודע אדוני דרך צדיקים ודרך רשעים תאבד.